שלום, לי קוראים לירון מיוחס ואנחנו נמצאים בחנות קלימבה. היום אני רוצה להראות לכם על תוף הג'מבה. זה תוף שמגיע ממערב אפריקה, ממדינות כמו סנגל, בורקינה פאסו, מאלי, גינאה, גינאה קונקרי. והתוף הזה יש לו המון המון משמעות בחיים של המוזיקה האפריקאית ובתרבות כולה. לתוף יש שלוש מכות עיקריות. ראשונה, נקראת בס. במרכז התוף, כאשר האצבעות סגורות. מכה שנייה נקראת טון. ממש אותו דבר כמו הבס, רק בדפנות של הג'מבה. והמכה השלישית נקראת סלאפ. מכה מאוד פתוחה והצליל מאוד מאוד גבוה. עכשיו אני אפתח בסיגנל, שזה המקצב פתיחה וסיום של נגינה מערב אפריקאית. אני אנגן סולו קטן באמצע ואסיים שוב עם הסיגנל, שתוכלו לשמוע את כל שלושת המכות. תודה רבה.